אם אני עומד עכשיו מול הראי, אני רחוק מהראי 20 מטר, בוא נניח שכל הקיר שמולי הוא ראי, מראה גדולה, אני עומד מול הראי, את מי אני רואה? את עצמי. כמה אני רחוק מהדיוקן של עצמי? 40 מטר. כי אם זה 20 מטר, 20 ו-20 חוזר, אור ישר ואור חוזר, כפול, זה מראה. אם אני עושה צעד אחד אחורה, זה נהיה 42. כי על כל צעד שאני עושה, גם הדיוקן שבריא עושה צעד. צעד קדימה, זה נהיה 38. כל פעולה שווה 2. בדיוק ככה. כל תנועה שיהודי עושה מלמטה, הקדוש ברוך הוא, השכינת עוזנו עושה מלמעלה. שאדם זוכה להתקדם, שיהודי זוכה להתקדש, להתאמץ מאוד מלמטה, הקדוש ברוך הוא משיב לו קירוב, ברכה והשפעה כפולה ממטיב את הדרגיה. אבל שאדם לא נותן דעתו על הקרבת השם, הכל זורם בהתאם. כל צעד שאדם עושה בינו לבין השם וצעד כנגד. צעד אחורה זה גם בהתאם. בוקר שפתחת אותו בעבודה שלך, בפרנסה, בטלפון, לפני שהלכת לבית כנסת, לפני תפילין, לפני איזה עוד מלכות שמיים, תצפה כבר לבור שיבוא באמצע היום. תחכה לפליק, הוא יבוא בהתחלה, באמצע או בסוף. אבל אי אפשר שלא יהיה איזה דר במשך היום. תגיד אין קשר? בטח שיש קשר. צעד אחרי צעד, זה אחד ועוד אחד. שמור לי, שמור לך. תעזבני יום, ימיים מזבקה. כנגד צעד בקדושה, בוקר ביום, 20 טלפונים על הבוקר, אתה משתיק אותו, נותן לגולם שיעבוד, ינגן מנגינת רקע מושתקת וזהו. עוד שעה, שעתיים, תיגש אליו, תיחס לכולם. תגיד, כולם יחכו. הקדוש ברוך הוא רואה ככה, בסדר. הקדוש ברוך הוא עושה לך חפציך. שולח לך את כל הלקוחות הכבדים. אלו שלא מדברים, אלו שמשלמים לפני שמדברים. אלו שלא יודעים מה זה דחוי, מדברים אותך רק מזומן. מוכן או מזומן? ומזומן לפני המוכן. והכל, המזומן הוא מוכן. מוכן או מזומן? הלכה למעשה. וזה קורה בפועל, מה אתם חושבים? ככה השם נוהג עם האדם.